באיזה חוף אנחנו? חוף אבנים. נכון. ומה עכשיו ראינו ואמרת? מה את רוצה לספר על מה שראינו? זה לכלוכים וזה לא יפה האנשים עשו. מה הם עשו? הם זרקו את הלכלוכים וזה לא נעים. איפה הם זרקו? בחול. למה את חושבת שהם זרקו בחול? כי הם זרקו וזה לא יפה. אבל למה הם זרקו בחול? כי לא חושבים שהחול זה פח. את חושבת שהחול זה פח? את חושבת שהחול זה פח? כן. החול זה כן פח? לא. אז את... זה פח, הכחול זה פח. נכון. אני מריחה ריח של דגים. אני מריחה ריח של דגים. מאיפה זה? טוב, את רוצה להגיד עוד משהו לאנשים שמלכלכים את החוף? זה לא יפה מה זה. תורידי אותי. זהו, סיימת? או שאת רוצה להראות לי משהו? עשיתי לו שלך משהו. אוקיי, קפצי. 3, 4... אבל אני אקבל מכה? לא, אני אתן לך יד. קדימה, קפצי. 3, היד. 4... לא רוצה? בשתי ידיים. בואי, תתעלי לי הצוואר. הופ, כן. זה לא יפה מה זה. כן. שמה? הלכלוך הזה כאן, וזה לא נעים. נכון. מה היה צריך לעשות? הם זרקו את זה בחול, ועכשיו הם לא זורקים את זה בחול, הם זורקים את זה בפח. טוב. את חושבת שיש משהו שאפשר לעשות? את חושבת שיש משהו שאפשר לעשות? הולכים לטיול? לא, הולכים לאוטו, לאן את הולכת? ביי. אמא, בואי. ביי.